בוקר טוב לכולם, תודה על האירוח. אז היום אנחנו נדבר על בתי ספר תאומים, ואני רוצה לבקש מכל הקהל הנכבד להיות קצת יצירתיים וקצת פתוחים, כי אמנם הפלטפורמה שלנו היא מיועדת לבתי ספר תאומים, כלומר בתי ספר, אבל בעצם ה-DNA שלה הוא מתאים לכל תרחיש של למידה, זה יכול להיות גם בין אוניברסיטאות, וזה יכול להיות גם בין אוניברסיטאות לבתי ספר. כלומר, אני משאיר כאן הרבה מקום לדמיון וליצירתיות שלכם. אז אמנם אנחנו נדבר בשפה של בתי ספר ומורים וכיתות, אבל דעו לכם שזה רלוונטי גם לעולמות שנידונים כאן. אז כל הנושא של בתי ספר תאומים, הוא קיים מאז שבתי ספר קיימים, סביר להניח שגם אתם התנסיתם בזה כשהייתם תלמידים בבתי ספר, דרך כל מיני תוכניות של חברים לעת, וכמובן אולי גם הילדים שלכם משתתפים בתוכניות כאלה. זה ממש עולם ומלואו, מיליוני מורים ועשרות מיליוני תלמידים בכל העולם עוסקים בנושא של בתי ספר תאומים, בין אם זה בא מלמטה, כלומר המורות והמורים עצמם, יוזמים קשרים כאלה, או לפעמים זה בא מלמעלה, שאיזשהו משרד החינוך או איזשהו ארגון גג מנחית את זה כתוכנית. אז אנחנו לא המצאנו את הנושא של בתי ספר תאומים, אבל אנחנו באים לפתור שני אתגרים של העולם הזה, עם הפלטפורמה שלנו. האתגר הראשון הוא בעצם שמורים שמחפשים קשרים כאלה, זה הם קצת מתקשים לעשות את זה, כי בעצם אם אני מורה בתאילנד שמחפש מורה תאום לרובוטיקה בצרפת נניח, אז זה קצת קשה. והבעיה הנוספת, האתגר הנוסף הוא בעצם אחרי שכבר מצאנו ויש לי כבר בית ספר תאום, איפה אני עושה את הביחד? איפה התלמידים בעצם עושים את העבודה השיתופית בצורה סינכרונית, אסינכרונית, עם פערי זמן, עם פערי שפה וכו'. אז אנחנו בעצם בנינו פלטפורמה שבאה לפתור את שתי הסוגיות האלה. אנחנו משדכים בין בתי ספר, כלומר מורים נכנסים, ממלאים שאלון, מספרים על עצמם, על הכיתה שלהם, והמערכת מתאימה להם בצורה חכמה כיתות תאומות שנרשימו קודם לכן למערכת, ואז אנחנו מנגישים כיתה וירטואלית שבה שתי כיתות או יותר יכולות לתקשר ביחד. אז אני אשתף מסך ברשותכם וקצת נראה איך זה עובד. אז אני מקווה שכולם רואים, זאת המערכת, נקראת טווינס, מוצאים בית ספר תאום והם מתחילים לעבוד. אז אנחנו כאן קצת מסבירים למורים איך זה עובד. זה אמור לעבוד בלי שארקדי יציג את המערכת למורים, זה מאוד אינטואיטיבי ומאוד פשוט. אז אנחנו קצת מסבירים איך זה עובד, ובעצם כבר כאן אפשר להתחיל לחפש בית ספר תאום, או אוניברסיטה, או מוסד להשכלה גבוהה תאום, אם אני מדמיין את זה לעולמות של המפגש היום. אז אפשר לחפש כאן לפי גיאוגרפיה, לפי תחומי דת, לפי גילאים וכולי. אז אם אנחנו נניח נכתוב, אנחנו מחפשים בית ספר תאום בארצות הברית, אז המערכת תציע לנו כמה אופציות בארצות הברית, שאת האופציות האלה אנחנו יכולים לסנן לפי תחומי דת, לפי איזה שפות הם מדברים, אולי לפי דת אם הם רצו לציין את זה. יש כאן תיאור קצר על הבית ספר, מין תעודת זהות קטנה כזאת של התיאור, וברגע שאנחנו אוהבים את בית הספר ומתעניינים בו, אז אנחנו לוחצים על match me, והצד השני מקבל הזמנה, ואם יש חיבור, אז נוצרת בעצם כיתה תאומה, כיתה וירטואלית תאומה שמיועדת לאותו זוג. בואו נראה איך זה קורה בעצם. אז נניח שהתחברנו ויש לנו שתי כיתות תאומות, או שתי קבוצות למידה תאומות, כך זה נראה, זה בעצם כיתה וירטואלית, ובכיתה הוירטואלית הזאת יש פה שתי כיתות תאומות, לא שני בתי ספר תאומים, אלא שתי כיתות תאומות או שתי קבוצות שלומדות ביחד. אז במקרה שלנו פה י'2 בבית ספר עירוני למד, שמחוברים עם כיתה שנקראת Hebrew Lions בבית ספר בארצות הברית, Klein Hebrew Academy, יש פה את שני המורים, יש פה את התלמידים משני הצדדים, ומה שאתם רואים כאן זה פעילויות שונות שהם יצרו ביחד לאינטראקציה בין המשתתפים. והאינטראקציה יכולה להיות סביב הרבה נושאים. המוטו שלנו בעצם שאנחנו מתחברים לתוכנית הלימודים האורגנית,
שמתקיימת בבתי הספר או בקבוצות הלמידה, פשוט לוקחים את התוכן המשותף והופכים אותו לפעילות משותפת בינלאומית. והפלטפורמה שלנו היא בעצם לא כלי, היא אוסף של כלים, ובגלל זה אנחנו כל הזמן יכולים להוסיף כלים, אז הכלים שאנחנו בנינו הם יותר מותאמים אולי לבתי ספר, חלקם מתאימים גם להשכלה הגבוהה, אבל מה שיפה אצלנו שבדנ"א שלנו אנחנו בעצם יכולים להלביש עליו כל מיני סוגים של כלים. אז יש לנו פה כרגע מבחר של שבעה כלים, שחלקם רלוונטי גם לעולמות שלכם, אבל בואו נראה קצת להמחשה. אז קודם כל, יש לנו שיחות וידאו, אוקיי? זה קצת נדוש ומובן מאליו, אז כמובן שאחד הסוגים של קשר בין כיתות תאומות או בין קבוצות למידה זה שיחות וידאו. אז יש לנו שיחות וידאו מובנות משלנו, והן דומות למה שקורה כאן בזום. אני לא אלחץ כאן על להתחיל, כי אז יזרוק אותי מהזום, אבל בעצם יש פה את כל הפונקציונליות של הכלים האחרים, יש פה הקלטה של שיחה, יש פה צ'אט, יש פה השטק, שיתוף מסך וכו', אבל זה מובנה בתוך המערכת, כלומר לא צריך לשלוח קישורים למפגש הזה, כי בעצם המפגש מתקיים בתוך הכיתה הווירטואלית. יש כאן תיאור, לא צריך לאשר משתתפים כל פעם שהם נכנסים אחד אחד עם התלמידים בבתי ספר, זה קצת מעיק, אז אנחנו פותרים את הסוגיה הזאת. עכשיו, כל זה טוב ונחמד, ויש גם כלים אחרים כמו זום וכולי, זאת מערכת מובנית, והאתגר של שיחות וידאו באשר הם, וגם במערכת שלנו, היא שהן חייבות לקרות בזמן אמת. זאת אומרת, אנחנו כולנו צריכים להתכנס בזמן אמת, אני למשל הייתי בארצות הברית, קיצרתי את הביקור, אבל אם לא הייתי צריך לקום ב-4 בבוקר כדי להיות איתכם. אז הפתרון שלנו לסוגיה של פערי זמן, וגם במידה מסוימת פערי שפה, זה פעילויות אסינכרוניות. כלומר, חוץ משיחות הוידאו שיש לנו, יש לנו גם מגוון סוגים של פעילויות, שבהם האינטראקציה יכולה להיות אסינכרונית. כלומר, כל כיתה יכולה להיכנס בקצב שלה ובזמן שלה לפעילויות השונות, ולעשות את זה בזמן שנוח להם, בין אם זה בזמן הכיתה, בזמן הלימודים, או כשיעורי בית. אז למשל, אחד הכלים שאנחנו נותנים זה לוחות וירטואליים, מאוד פשוט, אבל מאוד, מאוד ככה מאיר עיניים, המורה או המנחה יכולים לשאול שאלה, ואז עונים פה בצורה של פתקיות כאלה, על כל פתקית, אפשר להגיב בתוך הפתקית, אפשר לעשות לייקים וכולי. יש לנו על אותו עיקרון גם נושא של מפות, אנחנו משתמשים הרבה במפות שיתופיות, בתוך המפות אפשר בעצם לשים מיקומים על מפה ולענות על מגוון של שאלות. פה במקרה הזה השאלה שנשאלת כאן, מאיפה הסבא וסבתא שלכם במקור? אז התלמידים פה מסמנים לפי מה שהם עשו, לפי שיעורי הבית שהם עשו, ואז בתוך הדגלים האלה, שמייצגים בעצם מאיפה התלמידים במקור, אפשר להכניס גם פריטי מידע נוספים, עם תמונות, עם טקסט, להגיב על זה, שיש פה גם מקום לרפלקציה, כי בצ'אט אפשר גם לדבר באופן כללי על מה למדנו כאן, מה משותף, מה דומה, מה שונה, מה הפתיע וכו'. עוד כלי ככה על קצה המזלג, רק כדי להמחיש, זה בעצם ענני מילים, מאוד, מאוד פשוט, שואלים שאלה אחת, שאלה שהתשובה אליה היא מילה אחת, אז פה שאלנו מה זה משפחה בשבילך, כי אנחנו מדברים על העולמות של בתי ספר, ואז מתקבלים שני ענני מילים שאפשר אחרי זה לעשות השוואה ביניהם, אפשר גם לשתף אותם, לאחד אותם ביחד, להפריד אותם. כלומר, בעצם מה שיצרנו כאן זאת פלטפורמה שהיא תחנה אחת, one stop shop מה שנקרא, לכל נושא של קשרים בינלאומיים בין בתי ספר ובין כיתות תאומות. כאן מדובר בזוג של כיתות, אבל אפשר לעשות יותר מזוג, אפשר לעשות גם שלישיות ורביעיות וכמה שרוצים, בדרך כלל זוגות. וכמובן אותה מערכת ופלטפורמה יכולה להיות רלוונטית גם לעולמות של השכלה גבוהה,
ואנחנו בהחלט מקבלים הרבה פניות מארגונים ומוסדות שעוסקים בהשכלה הגבוהה, כי מרגישים שיש איזשהו צורך גם בעולמות האלה. כמובן שצריך להתאים את הכלים ואולי את השפה של הממשק, אבל בעצם השלד הוא רלוונטי גם להשכלה הגבוהה, וזה הכל פה נמצא תחת קורת גג אחת, עם רישום אחד, עם שפה ויזואלית אחת, והכל נשמר ועובר משנה לשנה, וזה ככה על קצה המזלג. אני יודע שאנחנו קצת קצרים בזמן, אז אני עושה את זה מהר וקצר. אם יש לכם שאלות, נשמח לענות. תודה, ארקדי, זה מדהים. האמת שהתחלנו, לא מזמן היה לנו את הקידום הוראה, נכון, היה לי כאן, והתחלנו לדבר על כל מיני, איך האוניברסיטאות והמכללות משתפות פעולה כאן בארץ, וזה פותח את זה בכלל לשיתוף פעולה גם בחול עם אוניברסיטאות, ובאמת אפשר לקחת את זה מאוד מאוד רחוק. כן, נכון, אנחנו באמת מאמינים שזה העתיד של עולם ההשכלה, כל הנושא של שיתופיות, והפלטפורמה שלנו היא גלוקלית, כלומר גלובלית ולוקלית. מעולה. כן, אני הייתי מוסיף עוד בהקשר של הטכנולוגיה הספציפית הזאת, נסכם את האחרות, שזה באמת הנושא של שיתוף פעולה בין מוסדי, והחיזוק, ובעיקר אינטראקציות כאלה ואחרות שאנחנו מחפשים איזשהם פתרונות ברגע שעברו למקוון, אז יש איזשהו חוסר בכל הנושא של אינטראקציות בין סטודנטים, בין לומדים, בין מוסדות אולי, בין קורסים נוספים בתוך הקמפוס עצמו, סביב נושאים ולמידה משותפת, שיתופית. אז אני חושב שזה בהחלט כלי שהבסיס שלו קיים, ואולי אפשר לפתח אותו ולהמשיך לחשוב ביחד מהם הצרכים, ולתת מעטפת לסביבות למידה הקיימות. מעטפת אינטראקטיבית, מעטפת שיתופית וכו'. מה שטוב זה גם ממה שראינו בקצת, זה נותן כל מיני כלים שנותנות לנו גם חברות חיצוניות של ענני מילים וכל מיני סוגי פרזנטציה שכבר קיימים בתוך הפלטפורמה עצמה. נכון, אנחנו בעצם אספנו תחת קורת גג אחת את רוב הכלים שהם נמצאים בשימוש בעולמות האלה. בנוסף לזה אנחנו גם מפתחים כלים לתלמידים קצת יותר מבוגרים, וזה גם רלוונטי להשכלה הגבוהה, שזה בנייה של פרויקטים משותפים, כל מיני מיינד מפס משותפים שקבוצות של לומדים יכולים לבנות ביחד. גם כמו פאדלט כזה ראיתי שאפשר לעשות. נכון, מבחינה טכנולוגית אין פה איזושהי המצאה פורצת דרך, חוץ מאולי ההתאמה של בתי ספר שהיא קצת יותר... הקונספט. כן, כן. זה כמובן הקונספט והפונקציונליות, נכון. נהדר. טוב, אז אנחנו נצא להפסקה. אבל לפני ההפסקה רק כמה מילים של לנסות לסכם את החלק הראשון של המפגש. בחלק השני אנחנו נכיר טכנולוגיות קצת אחרות, יותר מבוססות, כאלה שנכנסו לכלי, לסל, ויותר בשלות ופעילות. אנחנו בחלק הזה אני רוצה לסכם, ראינו פה ארבע טכנולוגיות, ואני חושב שהן כל אחת עם החדשנות ועם הכיוון שלה, שכמו שאמרנו אנחנו ניצור את השיתופים האלו, את השיתופי פעולה בין המוסדות, ואנחנו נוציא איזשהו סיכום של כל כלי וכל טכנולוגיה, וגם את ההחלטות של האירועים האלו, ואנחנו נבקש מכם, מהמוסדות, להגיד לנו לפחות לחלק, לא כולם חייבים לכל הטכנולוגיות, איזה כלים מעניינים אתכם, ועם מי הייתם רוצים לשתף פעולה, ולחשוב ביחד איך מפתחים את הכלי, או איך מיישמים אותו בצורה יותר מותאמת במוסדות, וכלים שהם כבר יותר מגובשים, אז אפשר ממש ללכת לרמת הפיילוט. אז אני חושב שזה יהיה השלב הבא שלנו. תעשו איזושהי חשיבה כל אחד עם עצמו בתוך המוסד, איתנו, ואנחנו ננסה בעצם ליצור פה את החלק השני של הפרויקט הזה, של ללכת עם איזשהו שיתוף פעולה בין הסטארט-אפים למוסדות, בצורה כזאת שנוכל לייצר פה איזשהו משהו שהוא יותר משמעותי. אם יש שאלות על החלק הראשון, גם לנו וגם לחברות, אז אתם מוזמנים לשאול אותנו עכשיו, או להישאר פה בהפסקה.
ואם לא, אנחנו נחזור ב-11.